היי, אני דון, מורה לחצוצרה, מזמין אתכם ללמוד חצוצרה, לבנות את עצמכם כמוזיקאים, לדעת לנגן, לדעת איך להביע רגשות, איך לגרום לאנשים אחרים להתרגש במוזיקה שלכם. מזמין אתכם ללמוד חצוצרה, ללמוד מוזיקה, ללמוד את הדברים הכי יפים שיכולים להיות בעולם. אתם יכולים להתקשר כאן למספר הזה, אני אשמח לענות. תודה.